כשהחשבון שלך בגוגל משמש ליצירת חיבורי צד שלישי עם אפליקציות ושירותים אחרים, השליטה בידיים שלך. הסרטון הזה יראה לך את 3 הדרכים העיקריות לקשר את החשבון בגוגל לאפליקציות ולשירותים של צד שלישי. במחשב, צריך לעבור אל myaccount.google.com/connections. כאן אפשר למצוא את 3 הדרכים העיקריות להתחברות לצד שלישי. כדי לראות את סוג החיבור עם אפליקציות ושירותים של צד שלישי, צריך ללחוץ על כניסה באמצעות חשבון גוגל, חשבון מקושר, שהם החשבונות שעליהם נותנים לגוגל גישה מסוימת, או גישה אל, כלומר הצדדים השלישיים עם גישה מסוימת לנתונים בחשבון. כשלוחצים כדי לראות את הצדדים השלישיים שקיבלו גישה מסוימת לנתונים בחשבון גוגל, יכול להיות שיופיעו גם מוצרי גוגל אחרים שעליהם האפליקציות והשירותים האלה מחוברים. כדי לראות או להסיר את האפשרות, כניסה באמצעות חשבון גוגל. לאפליקציה או לשירות, צריך ללחוץ על כניסה באמצעות חשבון גוגל. ואז לבחור באפליקציה או בשירות שרוצים לבטל את החיבור שלהם. כשנמחק חיבור, גוגל מפסיקה את הכניסה האוטומטית לאפליקציה או לשירות. הפעולה הזו לא תוביל למחיקת הנתונים שלך באפליקציה או בשירות של הצד השלישי. למידע נוסף על החיבור, אפשר ללחוץ על פרטים נוספים. כדי להסיר חיבור, צריך ללחוץ על הפסקת השימוש בכניסה באמצעות חשבון גוגל, ואז על אישור. כדי לראות או להסיר חשבונות שמחוברים לאפליקציה או לשירות, צריך ללחוץ על חשבונות מקושרים. אחר כך צריך לבחור באפליקציה או בשירות שרוצים לראות או לבטל את החיבור שלהם. בקטע, לגוגל יש גישה מסוימת למד, אפליקציה או שירות של צד שלישי, צריך ללחוץ על פרטים נוספים. משם צריך ללחוץ על מחיקת החיבור, ואז על אישור. אם שיתפת גישה מסוימת לחשבון גוגל שלך עם אפליקציה או שירות של צד שלישי, יש לך אפשרות לראות ולהסיר את הגישה הזו. כדי למקד את הרשימה לאפליקציות ולשירותים של צד שלישי שקיבלו גישה מסוימת לחשבון שלך בגוגל, עליך ללחוץ על גישה אל. אחר כך לבחור מוצר גוגל או גישה לחשבון אחר. צריך לבחור באפליקציה או בשירות הצד השלישי שרוצים לבטל את הגישה שלהם. כאן צריך ללחוץ על פרטים נוספים. אחר כך על הסרה של כל הרשאות הגישה. בסוף צריך ללחוץ על אישור. כשעוברים על אפליקציה או שירות, אפשר למחוק בבת אחת את כל החיבורים. כדי לעשות את זה, צריך ללחוץ על מחיקת כל החיבורים שיצרת עם האפליקציה. אחר כך ללחוץ על אישור. אחרי שלוחצים על אפליקציה או שירות ועוברים לדף פרטי החיבור, אפשר לקבל מידע נוסף. לדוגמה, אפשר לראות את התאריך שבו הגישה ניתנה וגם כתובת ה-URL של האפליקציה או השירות, או סוגי הנתונים שעליהם יש להם גישה. בהתאם לסוג החיבור שיצרת עם האפליקציה או השירות, עשוי להופיע, למשל, קישור להגדרות שלך שיאפשר לך להשבית את השימוש בהודעות אימות. אם יצרת סיסמה נפרדת לאפליקציה או לשירות, יופיע קישור למנהל הסיסמאות שיאפשר לך לראות או להגדיר את סיסמאות שלך לצדדים שלישיים. חשוב לזכור שהחשבון שלך בגוגל משמש לחיבור אפליקציות ושירותים של צד שלישי, השליטה בידיים שלך. לעזרה נוספת, אפשר לבקר במרכז העזרה של חשבון גוגל.